קודם תרשי לי, הצצה ראשונה מסרטון ויראלי שהולך להציף כנראה את הרשת ממש בקרוב. הנה מאחורי הקלעים תראו מי עולה על העגלה או על הכדור של מיילי סיירוס. היא אולי לבושה קצת יותר, אבל חוץ מזה אין ממש הבדל מהותי בין מיילי סיירוס לנעמי כפית. לירית בלבן, שמשחקת את ביתו של ראש המאפיה כבר 4 עונות בבורר, היא אימא לשניים, מיד אחרי בית ספר הם קופצים לבקר אותה בצילומים. הדמות של נעמי כפית, הבת של איבגי בסדרה, הפכה לסוג של קלט, ואת שיר הפרידה של מיילי לאקס שלה, כפית מקדישה לבעלה בסדרה. הולכת לפרק אותך, לחפור לך עם מגדך, בולדוג אז אותך עושה, כפרה בן פורת יעושה. זה נשאר פה היום, על זכותה של כל אישה לעמוד על שלה ולרצות את הגבר שלה ולקחת אותו. ואם הוא לא רוצה לבוא, ישנם דרכים, מה שנקרא. ומיילי נתנה לי כמה רעיונות בקטע הזה, אז אנחנו ככה, באמת, יש לנו דברים משותפים. גם כמובן נתונים החיצוניים. הפרק האחרון של הבורר שודר ממש לפני שנגמרה השנה. הקליפ הזה הוא מתנה לצופי הסדרה, שלא בטוח בכלל שיקבלו עוד עונה.